מנכ״ל אליבאבא ג'ק מה לא התקבל ל-KFC. כן, כן, אחד האנשים העשירים ביותר בעולם היום שמחזיק באחת החברות החזקות בעולם האי-קומרס, לא הצליח להתקבל לעבודה בתור מוכר עוף מטוגן. הוא לא הצליח לעבור את המבחנים לאוניברסיטה פעמיים, ובגדול הוא נכשל אין סוף פעמים עד שהצליח. אבל מה אם מישהו שעשיר יותר ממנו ועם ניסיון חיים גבוה יותר ממנו שכבר נכשל בעבר, היה מראה לו את הדרך להתעשרות? ככל הנראה שהוא היה מגיע לשם הרבה יותר מהר. בסוף, יש אחוז קטן מאוד של אנשים עשירים בעולם שיודעים משהו אתם לא יודעים, וזה מה שגרם להם להתעשר. הם מבינים איך המשחק עובד ואיך לשחק עם כסף לטובתם, כדי שיוכלו להתעשר הרבה יותר ממה שהאדם הקטן לעולם לא ידע. וזה כי הם לא רוצים שתדעו. אבל זה נגמר היום. בסרטון הזה ובכלל בעמוד שלנו שמיכה את סקילס, אני הולך ללמד אתכם את כל מה שהעשירים יודעים, את כל הסודות, את כל המהלכים וכל מה שצריך לעשות כדי לצאת לחופש כלכלי בגיל צעיר. אז נעים מאוד, למי שלא מכיר אותי, אני עומר ביבי, מנכ"ל מיכה את סקילס. אני בן 27 ואני כבר הגעתי למצב שאני לא צריך לעבוד עוד יום בחיי. ומה שעשיתי בשנים האחרונות היה ללמד עשרות אלפי ישראלים איך כסף עובד, איך להשקיע אותו ואיך לסחור בו בצורה נכונה דרך השקעות נכונות. ובסרטון הזה אני הולך להראות לכם את הדברים שאתם חייבים להתחיל לבצע החל מהיום אם אתם בני 20 כדי להגיע למצב של חופש כלכלי. בני 30 ומעלה, הסרטון הזה הוא לא בשבילכם ולכן אני אמליץ שתחכו לסרטון הבא שיתאים לכם. בואו נתחיל. הדבר הראשון והשני החשוב ביותר מתוך דברים שאתם חייבים לדעת זה בניית דירוג האשראי שלכם. אז לפני שנתחיל באיך לבנות דירוג אשראי, קודם כל בואו נבין מה זה דירוג אשראי. בשפה הפשוטה ביותר, דירוג אשראי זה הקורות חיים שלכם אל מול הבנקים. נניח ואתם רוצים למצוא עבודה, אתם שולחים למעסיק החדש קורות חיים שבהם אתם מציינים מי אתם, מה הכישורים שלכם ואיפה עבדתם קודם, ועל סמך זה הוא מחליט האם לזמן אתכם לראיון או לא. זה לא מה שקובע אם התקבלתם לעבודה, אבל זה שלב מהותי, כי זה הרושם הראשוני שלו עליכם. אותו הדבר עם דירוג אשראי. דירוג האשראי שלכם אומר לבנק מי אתם. בגדול, ההיסטוריה שלכם עם כסף, ובגדול, האם אתם כשירים לקחת הלוואות, והאם אתם כשירים להחזיר אותם, ואם כן, אז באיזה תנאים. דירוג האשראי נע בין 0 ל-1000 בצורה הבאה. דירוג אשראי מצוין נע בין 851 ל-1000. טוב זה בין 731 ל-850, סביר זה בין 571 ל-730, וכן הלאה. כשמתחת ל-320 זה הכי גרוע שיש, שדירוג האשראי קובעים על פי מספר דברים ואלה העיקריים ביותר. קודם כל, האם אתם משתמשים בכרטיס אשראי או בכרטיס דביט? שימוש בכרטיס דביט, למי שלא יודע, אומר שברגע שאתם מעבירים אותו, אתם מחויבים באותו רגע בחשבון הבנק שלכם. כלומר, זה סוג של כרטיס עוש. מה שיש לכם בחשבון יהיה מחויב אותו רגע, ואם אין לכם כסף, הוא פשוט לא יעבור. לחלק מהאנשים שיש להם בעיית הוצאות, הכרטיס הזה שימושי, אבל הוא פוגע באופן ישיר בדירוג האשראי שלכם. ולמה? כי הבנק לא מכיר אתכם במצב הזה, לעומת כרטיס אשראי. בכרטיס האשראי מה שקורה זה שאתם לוקחים הלוואה חודשית מחברת האשראי ומתחייבים לשלם עליה במהלך החודש. מה הכוונה? אתם במהלך כל החודש מעבירים את האשראי שלכם בחנויות, לא משלמים על זה באותו רגע. יש לכם תאריך חיוב קבוע, זה יכול להיות בשני לחודש, בעשירי לחודש, ב-15 או ב-28. ובאותו יום אתם משלמים את כל ההוצאות החודשיות שלכם. ואז הבנק בודק את הדברים הבאים. כמה ממסגרת האשראי שלכם ניצלתם? כלומר, אם יש לכם מסגרת של 10,000 שקל בחודש וניצלתם רק 5,000 שקל, אתם לקוחות מעולים, כיוון שלא ניצלתם עד הסוף את המסגרת. לעומת מצב שבו ניצלתם 10,000 מתוך 10,000, ואז הבנק מבין שהוא לא יכול לסמוך עליכם עם הלוואות, כי כשיבוא יום ותהיה לכם הוצאה לא צפויה, כוח ההחזר שלכם ייפגע. עכשיו, לא מסתכלים רק על חודש אחד או שתיים. ככל שיהיה לכם יותר זמן אשראי ותנהלו איתו בצורה טובה יותר, ככה דירוג האשראי שלכם יעלה. דבר שני שמשפיע על דירוג האשראי שלכם זה מינוס בבנק. הבנק מסתכל על זה בעין מאוד לא טובה. מספיק פעם אחת שנכנסתם למינוס של כמה אלפים, וכבר דירוג האשראי שלכם ייפגע, וייקח זמן לתקן אותו. יכול להיות מצב שהיום אתם בני 24, אתם מתנהלים פיננסית מעולה, אבל כשהייתם חיילים, לא היה לכם הרבה כסף, ובמשך חודשיים הייתם במינוס של 3,000 שקל. גם אם סגרתם אותו, זה פגע לכם בדירוג האשראי, וייקח לכם זמן לתקן את זה. וזה מה שישפיע לכם על היכולת שלכם לקחת משכנתה בתנאים טובים. ולכן חשוב שלא להיכנס לעולם למינוס. דבר שלישי ואחרון שחשוב שמשפיע על דירוג האשראי שלכם זה לקיחת הלוואות. ברגע שלקחתם הלוואה, לא משנה איזה, היא משפיעה באופן ישיר על דירוג האשראי שלכם בצורה הבאה. בדיוק כמו כרטיס אשראי, הבנק בודק כמה מסך כל ההוצאות החודשיות שלכם, כמה הולך על הלוואות. כלומר, אם אתם מוציאים 20,000 שקל בחודש ויש לכם הלוואה שעולה 1,000 שקלים בחודש, זה כמעט ולא משפיע על דירוג האשראי שלכם. לעומת מצב שבו אתם מוציאים 2,000 שקל בחודש, שמתוכם 1,000 זה הלוואה, אז הבנק יראה את זה בתור משהו שלילי, ודירוג האשראי שלכם ירד באופן אוטומטי. יש עוד מספר סעיפים שמופיעים פה שתוכלו לבדוק מה משפיע על דירוג האשראי שלכם, ובסוף הסרטון אני אתן לכם טיפ איך לבדוק את דירוג האשראי שלכם. אז שווה לחכות עד סוף הסרטון כדי לגלות אותו, וזה גם הזמן לעשות לנו לייק, להפעיל את הפעמון ולחוץ על הסאבסקרייב למטה. בואו נעבור לדרך הבאה שתעזור לכם לייצר עושר בגיל 20.
תחיו כמו עניים ותשקיעו כמו עשירים. רוב האנשים ב-2024 איבדו את האמונה שאפשר לקנות דירה, ולכן הם מרגישים שאין להם צורך לחסוך כסף, כי החלומות הגדולים מתרחקים, ולכן הם חיים כמו עשירים. במהלך היום אני עושה הרבה סידורים בחוץ, אני אפגש עם אנשים חשובים, והרבה פעמים אני גם פשוט מטייל כדי להפעיל את הקו מחשבה שלי. בכל מקום שאני הולך ובכל שעה, אני רואה כמות מטורפת של אנשים, בין אם זה בים, בקניונים, בנתב"ג, ובגדול בכל מקום בילוי שיש. מה שאומר שאו שכולם עשירים, או שאנשים פשוט לא עובדים ובזבזים סכומי כסף אדירים בגיל צעיר. עכשיו אני יודע שרוב האנשים לא עשירים, ולכן נשארה אופציה אחת. הדור הצעיר רוצה לחיות ולא לעבוד. הם מבינים מה שההורים שלנו לא הבינו. החיים קצרים וצריך לנצל אותם. הבעיה היא שאין להם כסף לזה, והמעט שהם מרוויחים הולך על הוצאות מיותרות. ובעוד 10 שנים כל אותם בני 20 שחיים את הרגע ימצאו את עצמם נשואים עם ילד ובמינוס. ושם החיים יקעו אותם, שהם יבינו שהם עשו את הטעות. הם יבינו שהם יצטרכו לעבוד עד גיל 80 כדי להמשיך לממן את ההוצאות שהם עשו עוד בגיל 20. וכדי להימנע מזה ובעצם לחיות בצורה הפוכה לחלוטין, תקדישו 10 שנים מהחיים לבניית עושר אמיתי שלא מצריך מכם לעבוד עוד יום אחד בחיים, מאשר ליהנות 10 שנים ואז לעבוד כל שאר החיים. אז איך עושים את זה? פשוט מאוד, תיישמו את הסעיף הבא שאני הולך לדבר עליו, שזה להשקיע כל שקל פנוי שיש לכם. לכל אדם יש הוצאות מחיה בסיסיות שאנחנו חייבים על מנת לחיות בצורה נורמלית, שזה דיור, רכב, אוכל, ביגוד, כל מה שדיברתי איתכם עליו בסעיף הקודם. יש אנשים שירצו לגור בפנטהאוז עם מרצדס חדשה ובגנים של לואי ויטון, על מנת להרשים את כולם, ובזמן שהם מרוויחים משכורת רגילה. במצב הזה הם ייכנסו לחובות. ויש את מי שחכם ויקנה בגדים רגילים, יגור בדירה נוחה ויסע ברכב שמשרת אותו לעבודה, ואת כל שאר הכסף ישקיע לטווח הרחוק. מי אתם חושבים שיחיה טוב יותר אחרי 10 שנים? כדי לבנות עושר אמיתי לוקח זמן. אני בטוח שאתם רואים הרבה מאוד פרסומים ברשתות של בוא תתעשר מהר, בוא תרוויח סכומי כסף אדירים בזמן קצר. אז כמובן שזה לא אמיתי. כל בן אדם שהרוויח סכומי כסף גדולים בחיים שלו יודע שלוקח לזה זמן להיבנות. אז איך אתם יכולים לבנות עושר? במהלך החודש כל אחד מכם מרוויח סכום כסף שונה. יש אנשים שמרוויחים 6,000 שקל בחודש, יש כאלה שמרוויחים 10,000, 15,000, 30,000 ומעלה. מה שאומר שגם אם תחסכו 50% מהמשכורת, מה שלא ריאלי ב-2024, עדיין ייקח לכם שנים, אם לא עשרות שנים, עד שתגיעו למיליון שקל. סכום שבעוד 20 שנה יהיה שווה הרבה פחות מהיום. ולכן עיקר המאמץ שלכם חייב להיות על השקעות נכונות. יש לכם מגבלת זמן שבה אתם יכולים לעבוד, מה שאומר שיש לכם מגבלה לכסף שאתם יכולים לייצר נכון לשלב זה. אתם עובדים שכירים במקום מסוים, או אפילו עצמאים שצריכים לעבוד בעסק מהבוקר עד הלילה, לעומת הכסף שלכם שיכול לעבוד 24/7 ולעולם לא מבקש חופש או ימי מחלה. עכשיו, זה משהו חשוב מאוד. השקעות זה המפתח העיקרי ליצירת עושר, וזו הסיבה שכל מי שאתם מכירים לא עשיר ואפילו רחוק מזה. כי הוא לא משקיע. עניים חיים בתחושה שהשקעות זה מסוכן מדי ובוחרים להימנע מזה, וזה מה שגורם להם להיכנס לקושי כלכלי אדיר ולא מאפשר להם מחיה אמיתית. העולם ההשקעות מתחלק לכמה אפיקים, חלקם בסיכון נמוך ופוטנציאל תשואה נמוך, וחלק בסיכון גבוה עם פוטנציאל לעשות הרבה כסף. כל אחד צריך לבחור את האפיק שלו ולרוץ איתו קדימה. כמובן שאתם חייבים ללמוד לפני שאתם משקיעים שקל, כמו שלמדתם נהיגה לפני שקיבלתם רישיון לנהוג לבד, כדי שתנהגו טוב ותימנעו מתאונות, אותו הדבר תקף גם להשקעות. אתם חייבים ללמוד כמו שצריך לפני שאתם מתחילים להשקיע, כדי להימנע מהפסדים מיותרים. מי שינסה להשקיע כי ראה סרטון ביוטיוב או קרא איזה ספר, חשוף להפסדים גדולים מאוד, לעומת מי שלמד כמו שצריך עם צוות ליווי שלוקח אותו שלב אחר שלב, ששם הפוטנציאל להצליח גבוה הרבה יותר. רק כדי לחדד לכם את נושא ההשקעות והחשיבות שלו, למה כל הסביבה שלכם שאין להם כסף פוחדים מהשקעות, ולמה בשום שלב בחיים לא דיברו איתכם על זה? אז בשום מסגרת שהייתם בה, ושאלה חשובה ביותר, האם זה באמת מסוכן כל כך, למה כל הפנסיות שכולנו שם? הרי תחשבו על זה ככה, תלמיד תיכון במדינת ישראל לומד הרבה יותר שעות מרוב המדינות ב-OECD. האם באמת אין אפשרות להכניס שעה בשבוע להתנהלות פיננסית נכונה וכסף? ומנגד לזה, יש חוק במדינת ישראל שמחייב כל אדם לשים כסף לפנסיה. ולמה זה? כי המדינה באה ואומרת את זה. אתה כנראה לא תשקיע את הכסף שלך עד גיל שבו לא תוכל פיזית לעבוד יותר. ואיך היא יודעת את זה? כי היא מעולם לא לימדה אותך לעשות את זה, ולכן היא מחייבת אותנו להשקיע את הכסף דרך קופות פנסיה. אז השאלה הבאה מגיעה, למה קופת הפנסיה מחויבת להשקיע את הכסף שלה וההשקעה מתבצעת דרך שוק ההון והאג"חים, אם זה כל כך מסוכן? למה שקופת הפנסיה לא תחסוך את הכסף הזה כמו שההורים שלכם ממליצים? בגלל האינפלציה. עד הפנסיה שלכם אתם תחסכו באזור ה-700 עד 900 אלף שקל, מה שאומר שבעוד 40 שנה הסכום הזה יהיה שווה ערך ל-200 אלף שקל של היום, שזה סכום שלא מספיק למחיה בסיסית לאורך זמן. ולכן קופות הפנסיה
משקיעות את החיסכון הזה עם ריבית דריבית, במטרה להגיע ל-2-3 מיליון שקלים. הבעיה היא שאתם תשלמו עמלה של 20% בממוצע לאורך כל התקופה הזאת, שזה שווה ערך למאות אלפי שקלים שאיבדתם, רק כי לא למדתם להשקיע ולא עשיתם את זה בעצמכם. מה שמוביל אותי לדבר הרביעי שאתם חייבים ללמוד כדי ליצור הון, וזה ללמוד כמה שיותר כישורים שיכניסו לכם כסף. אפשר לקחת מאדם הכל חוץ מהידע שלו. יש ריאליטי בארצות הברית שלוקחים מיליארדר וזורקים אותו בעיירה נידחת, והוא צריך תוך 90 יום להגיע לעסק ששווה מיליון דולר. עכשיו, כדאי שתבינו שרוב האנשים שפותחים עסקים נסגרים בשנה הראשונה שלהם, שלא נדבר בכלל להגיע לאיזשהו שווי, מה שמראה שהעשירים שיצרו את ההון שלהם בעצמם ידעו לייצר אותו שוב ושוב ושוב מחדש, כי הם כבר יודעים איך לעשות את זה, ולכן אתם צריכים להקדיש את כל הזמן שלכם ליצירת כישורים חדשים. מה שאתם עושים עכשיו מקדם אתכם משמעותית. זה שאתם יושבים וצפים בסרטון הזה נותן לכם כלים שתוכלו להתקדם איתם הלאה בחיים, אבל זה לא מספיק. קודם כל, אני ממליץ לכם לראות את כל הסרטונים בעמוד שלנו, ובנוסף אני ממליץ לכם להירשם ללימודים שיתחילו לקדם אתכם בתחומים שיכניסו לכם כסף. אתם צריכים כמה שיותר כישורים כאלה שתוכלו לייצר כסף מכל מקום שאתם נמצאים בעולם, שכל מה שהם דורשים זה טלפון ואינטרנט. מה שמוביל אותי לדבר החמישי והאחרון שאתם חייבים לעשות בגיל 20, וזה לעבוד במשרות שילמדו אתכם על עסקים, שיווק ופיננסים. אחד הכלים המהותיים ביותר שכל אדם צריך זה היכולת למכור. אתם חייבים לחפש מוקד מחירות קטן ואיכותי שיפתח אתכם וילמד אתכם למכור. מעבר לזה שזה מקצוע מאוד רווחי, הסוכנים הטובים אצלנו מגיעים למשכורות של 20-30 אלף שקל. אתם מקבלים כלי שיעזור לכם בכל שלב בחיים, לא משנה איפה תהיו ומה תרצו לעשות, אתם חייבים מכירות. גם אם תלכו להכיר את האבא של החברה או החבר, או ראיון עבודה, או אם תרצו לפתוח עסק, זה כלי שהוא חובה. הוא יפתח אתכם מאוד, ולכן אם תקדישו זמן ללמוד מכירות, תרוויחו משם כמה שיותר כסף. ואת רוב הכסף תכניסו לתיק ההשקעות שלכם ותנו לו לעבוד. וככה בתוך 10 שנים, אם תעשו את כל מה שאמרתי לכם בסרטון הזה בצורה טובה, אתם יכולים להגיע למצב שאתם לא צריכים לעבוד עוד יום אחד בחיים. ועכשיו הגיע הטיפ שהבטחתי לכם בתחילת הסרטון. כדי לבדוק את דירוג האשראי שלכם, תורידו את אפליקציית קפטן קרדיט. זאת אפליקציה שתראה לכם את דירוג האשראי שלכם. מה הדברים הטובים שאתם עושים, מה הדברים השליליים שאתם עושים, והיא תעזור לכם להבין על מה אתם צריכים לעבוד כדי לשפר את דירוג האשראי שלכם. מה שאני אומר פה לא ממומן, וזה בסך הכל כלי חינמי שיעזור לכם להתנהל טוב יותר. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לנו לייק, תלחצו על הפעמון, וגם כמובן תעשו לנו סאבסקריפשן.